אנחנו עוברים עכשיו לדבר על הנושא המרכזי שלנו, שהוא היכולות החברתיות המולדות, ואיך הן מתפתחות בשנת החיים הראשונה. אז בואו נתחיל מהלידה. נולד לנו תינוק, זה פלא אדיר, ואנחנו יכולים לראות שהתינוק שלנו הוא כבר בן אדם מושלם, ממש פלא הבריאה. וכל פעם אנחנו עמומים מחדש מהפלא הזה של לידת תינוק שהוא בן אדם אמיתי. במיוחד כשנולד התינוק הראשון שלנו, אנחנו ממש לא מעכלים. אנחנו ילדנו אותו, זה מדהים אותנו. ולמה זה פלא כזה גדול? כי התינוק באמת נולד יצור אנושי מושלם. עם אברי גוף, עם ידיים, רגליים, ראש, אצבעות, פנים, עיניים, אוזניים, עם יכולת להניע אותם, עם תווי פנים, עם הבעות פנים, עם יכולת לנוק, עם יכולת לישון, ועוד יכולות רבות אחרות. ואלה דברים שאנחנו רואים כמובן מיד. אבל בהסתכלות יותר ממוקדת, אנחנו יכולים להבחין היטב שהתינוק מגיע לעולם מצויד ביכולות חברתיות תקשורתיות מולדות. וכשרואים אותן בפעולה, הן מדהימות לא פחות ולעיתים קרובות הרבה יותר. ולכן כשאני אומרת שהתינוק נולד יצור חברתי וגם חברותי, אני מתכוונת בדיוק ליכולות האלה. התינוק זקוק ליכולות החברתיות האלה כדי לשרוד, לגדול ולהתפתח. והוא משתמש בהן קודם כל כדי לסמן את הצרכים הפיזיים והרגשיים שלו, כדי להשיג קרבה להורה, כדי לקבל טיפול חם, אוהב, מיומן, אחראי וממושך, וכדי שיוכל להרגיש בטוח ומוגן. וכדי שנוכל להעצים את היכולות החברתיות של התינוק, כדאי שנכיר את הכלים שאיתם הוא בא לעולם. אז קודם כל, מרכיב חשוב ביותר היא היכולת של התינוק ליצור קשר עין ומבט משותף עם ההורה. והתינוק עוקב במבטו אחרי המבוגר, בדרך כלל ההורה שמטפל בו. ולמעקב הזה יש חשיבות עצומה, כי הוא עוזר לתינוק לחקוק או להטביע את ההורה בזיכרון שלו, ממש פרקמות שלו. ופעם חשבנו שתינוקות מתחילים לעקוב במבט רק אחרי 2-3 לחייהם. היום אנחנו יודעים ממחקרים שהתינוק עוקב כמעט מיומו הראשון. מה הוא עוד עושה? הוא בוכה. ולמרות שלפעמים קשה לנו מאוד עם הבכי שלו, חשוב לזכור שהבכי הוא כלי ההישרדות הכי יעיל של התינוק. תינוקות שלא בוכים, ויש כאלה, לא זוכים לאותה מידה של טיפול יעיל שמקבל תינוק שבוכה במינון מתאים. דבר נוסף שהתינוק עושה, הוא מחייך. בהתחלה זה חיוך רפלקסיבי, ודי מהר הוא הופך להיות חיוך מכוון ומדויק. ובסוף הוא יודע להירגע, להרפות את גופו כשהוא מרוצה ונינוח. התינוק נמשך לגירויים חברתיים. הוא מתעניין בפנים של אדם יותר מאשר בחפצים. הוא מתעניין בחפצים שנעים יותר מאשר בחפצים דוממים. למשל, כשמראים לתינוק ציור של פני אדם או ציור של אוטו, הוא יתעניין יותר בפני אדם. הוא יתעניין יותר בפרצוף נע מאשר בפרצוף נייח. וזה כיוון שאנשים סביבו מתנועים, משנים תנוחות, משנים הבאות. ואנשים הם שחשובים לו. ועוד גירויים חברתיים. התינוק נמשך ונענה לדיבור האנושי, במיוחד לקול שלהם. הקול שלה מותאם בגובו לצורך של התינוק, ואנחנו קוראים לזה שפת האימהות. הוא מגיב להבעות פנים. הוא יכול לשקף את רגשות הזולת. הוא מחייך כשמחייכים מולו. הוא בוכה כשמישהו, במיוחד תינוק אחר, בוכה בנוכחותו. ואלה ניצנים ראשונים של אמפתיה. וזה קורה כבר בחדר הילודים. הוא מביע צורך בקרבה פיזית, במגע, בהתרפקות על גוף ההורה, הוא תופס את אצבעו של ההורה, אחד הרגעים המרגשים ביותר, הוא נרגע כשהוא חש את הקרבה הפיזית, ולתינוק יש גם יכולת לסינכרוניות, להתאמה. כלומר, הוא יודע לסגל את עצמו לקצב ולצורת ההתייחסות של מי שמטפל בו, ההורה. למרות שנדמה לנו שאנחנו מסגלים את עצמנו אליו, חשוב לראות כמה הוא מסגל את עצמו אלינו, ולעיתים זו לא משימה כל כך קלה עבורו. הסינכרוניות הזו מעידה על ההשפעה הרבה שיש לנו על הדרך בה התינוק שלנו מתפתח. ברוב המקרים, מה שמתרחש בסופו של דבר היא הסתגלות הדדית יעילה. כל היכולות החברתיות המולדות האלה, שעוזרות לתינוק להשתתף ביחסים חברתיים ראשוניים, קריטיים עם ההורה, ישרתו אותו בהמשך הדרך ביחסים החברתיים שלו עם ילדים אחרים.
למזלו של התינוק, ההתנהגויות האלה שהוא מביע מלידה מעוררות בנו כהורים רגשות חזקים מאוד, וגם צורך כמעט בלתי נשלט להיענות להם. היכולת הזו שלנו להיענות לתינוק בנויה גם על אינטואיציה אנושית להבנת סימנים של תינוקות, גם על החוויות שלנו כילדים עם הורינו, וגם על ניסיון שצברנו כהורים במהלך חיינו בסיטואציות טיפול למיניהן, באחים, באחיות, בבני דודים, כבייביסיטר, כמדריכים, בתנועה ועוד. זהו אם כן השלב החברתי הראשון. הוא רוצה להיות בקשר איתנו ואנחנו משתגעים להיות בקשר איתו, להיענות לצרכים שלו, להכיר אותו וללמוד אותו. התגובות והיוזמות של ההורה והתינוק גורמות לשני הצדדים הנאה וסיפור. וכך במשך הזמן אנחנו מספקים לתינוק באירועים מגוונים הרבה יותר. בתגובה התינוק משתתף איתנו באינטראקציות חברתיות רבות יותר והוא יהיה בהן הרבה יותר פעיל. דפוס היחסים שהתינוק יפתח עם ההורים ישפיע על היכולת שלו בילדות וגם בבגרות, וכך הוא יוכל ליצור קשרים מתגמלים עם בני אדם אחרים ולהמשיך להתקיים באופן אופטימלי. בחוברת התמלול והתרגול שמלווה את השיחה שלנו תוכלו למצוא רשימה, צ'קליסט, של היכולות המולדות, ותוכלו לבחון כיצד התינוק שלכם משתמש בכל אחת מהן. מטרת הרשימה היא ללמוד לצפות בתינוק וללמוד על היכולות החברתיות שלו. הרשימה לא מעידה על התפתחות תקינה או לא תקינה, ואת זאת ניתן לעשות רק באבחון של איש מקצוע. במהלך השנים נשאלתי על ידי הורים לתינוקות שאלות רבות שעוסקות במרכיבים השונים של ההתפתחות החברתית, ושאלות נוספות ואת התשובות להן תוכלו למצוא גם במהלך השיחה וגם בחוברת התמלול והתרגול. הנה הראשונה מביניהן. אני רואה שהתינוקת שלי מתבוננת בי בעניין רב. היא כל הזמן עוקבת אחריי במבט. האם זה יעיד על יכולת חברתית רבה יותר כשהיא תגדל? קשה לענות על שאלה כזו באופן מוחלט בשלב כל כך מוקדם של ההתפתחות, אבל אין ספק שכבר אצל תינוקות ניתן לראות הבדלים בהתעניינות באנשים אחרים. יש תינוקות שמתעניינים יותר ואחרים שמתעניינים פחות. אנחנו מתייחסים לכך כאל הבדלים אינדיבידואליים ביכולות החברתיות של תינוקות ושל ילדים, שברוב המקרים הם תקינים לגמרי. בפרק הבא נתייחס ליכולות החברתיות של התינוק בשלושת חודשי החיים הראשונים.